אנחנו נחתום על הנוסח הבא. עצמאות שני עמים מחזקת זו את זו, היא צורך מוסרי וקיומי כאחד, והיא הבסיס לאפשרות לשכנות טובה. אנו החתומים מטה קוראים לכל אדם שוחר שלום וחופש, ולכל האומות לברך על הכרזת העצמאות הפלסטינית, לתמוך בה ולתת יד ולפעול כדי לעודד את אזרחי שתי המדינות לקיים ביניהם שלום על בסיס גבולות 67 והסדרים המוסכמים ביניהן. ב-1988 אש"ף קיבל מה שהם קוראים הפשרה ההיסטורית. דורשים מהם כל הזמן לוותר, לוותר, לתת. אין למה לתת יותר. הם ויתרו על חלק הגדול של המולדת שלהם, 78% של פלסטין המנדטורי, כדי לקבל שלום, כדי לשים קץ לכיבוש, והסכימו לשתי מדינות. אנחנו הסרבנים. A lot of people on the Palestinian side are fed up. They can't anymore. They wish for their own state, like a lot of Jews wish for their Israeli state. And when the state of Israel was declared in the UN, there were no negotiations before. There was no, they say they got to the United Nations and they got a vote and then the state of Israel was recognized. This is the state now for the Palestinian state. The Palestinian state has the same right as the Israeli state. ואם ישראל תהיה המדינה הראשונה שתתערב בצורה חיובית בהחלטה שניצבת בפנינו באום, יש לזה פוטנציאל אדיר גם להדוף את כל האיומים שהיא מציבה בפנינו. אם אנחנו חוששים מהתגברות של קיצוניות באזור, אם זו קיצוניות פלסטינית ואם זו קיצוניות יהודית, איזה קיצוני יוכל לנו כאשר אנחנו נעמוד יד ביד עם אבו מאזן ונגיד שתי מדינות לשני עמים ולא לפלסטין הגדולה ולא לישראל השלמה וגם לא לחלום שהזוי של מדינה דו-לאומית. אנחנו פה בשביל שתי מדינות לשני עמים. אני רוצה לומר שהעם דורש צדק חברתי. אותו העם חייב להבין שאין צדק חברתי בלי שלום. אין צדק חברתי בלי צדק פוליטי. אין צדק חברתי עם כיבוש. מה עולה על הדעת שלנו? יהודים, ישראלים, בני אדם, מה עולה על דעתנו לחשוב שצדק חברתי יכול להתקיים כאשר העם השכן לנו תחת הכיבוש שלנו? אז אנחנו דורשים צדק חברתי ואנחנו דורשים שלום. אבו מאזן הוא המנהיג המתון ביותר שמישהו יכול רק לרצות בצד השני. הוא הולך בדרך בלתי אלימה והוא משלם מחיר על זה בעם שלו. ואנחנו בטמטומנו, אנחנו לא מוכנים ללכת יחד איתו לאום ולהכיר במדינה פלסטינאית. הרי זה אידיוטי, גם אם אנחנו נסתכל על האינטרס הצר של ישראל. כי מדינה, כפי שהם רוצים את ההכרזה, הם רוצים הכרה במדינה פלסטינאית בגבולות 67 עם עיר הבירה במזרח ירושלים. דבר כזה בעקיפי נותן לנו את מערב ירושלים, שאף אחד לא הכיר בו בעבר. דבר כזה נותן לנו גבול במזרח, שאף אחד לא הכיר בו עד עכשיו. As long as the Middle East and Palestine and Israel are in the hands of the United States, we never get to a point, because every 4 years you have an election in the United States, so you don't have the time to have a real negotiation. Going to the UN is putting the debate and the organization of the negotiation in the end where it has to be, the United Nations, and not in the end of the United States. ואני רוצה לקרוא לאנשים הנהדרים מאיפאק, שמפעילים את הלחץ האדיר על אובמה, להתנגד. אני רוצה לקרוא להם לשלוח את הילדים שלהם לכאן, שהם יהיו במצדה, שהם יבואו לכאן, את הילדים שלהם שיסכנו על השיגונות שלהם. The reality of the world of today is you will have a peaceful Israel and you have a peaceful Palestine only if you limited your dream. A Palestinian state can only exist
with an Israeli state, and an Israeli state can only exist with a Palestinian state. If we understand this, the next century will be a nice century. Thank you.